הכי מדהימה שהייתה להשתתף בה, עשויה טוב ועם תוכן מעולה. אני שמח שהשתתפתי ותודה רבה על הפרט. תודה לירון סבח. הטיול הזה עשיתי איתו וצילמנו את הסרטון ביחד, והרבה בזכותו זכיתי. תודה רבה לקנם על הזכייה במבריק, XDS דורבוב. אני אומר תודה לכל מי שהצביע לי, עזר לי ותמך לי כדי לזכות במבריק. היה פה אירוע מדהים. תודה רבה.